תודה, שלום לכולם, בוקר טוב. שמח להיות פה וברכות לכל המצטיינים ולכל הבוקרים. קצבו לי בערך 25 דקות, משהו כזה, אני אנסה לדבר על זה בקצרה. הנושא שעליו אני אדבר זה, אני חושב, האתגר הגדול שעומד היום בפני התקשורת הישראלית, לא רק בפני התקשורת הישראלית, בפני תקשורת בכל העולם, אבל אנחנו נדבר על זה בהקשר הישראלי. ואני אנסה להסביר למה קשה לנו מאוד לענות לאתגר הזה, למה לדעתי אנחנו לא כל כך מצליחים, או בדרך כלל לא כל כך מצליחים לענות לאתגר. אולי אני אעשה כמה שאלות מקדימות לכם, כדי לראות בכלל אם אני צועד על קרקע מוצקה בכל התיאוריה הזאת. מי לדעתכם כלי התקשורת שמביא הכי הרבה סקופים בישראל? מי כלי התקשורת שנמצא הכי הרבה בשטח, שהכי קרוב לאירועים, שמגיע לכל מקום, שמגיע ראשון, שמדווח ראשון, שפורץ ראשון עם האירועים? אוקיי. ושאלה אחרונה לפני שאני אשתמש בערב רב הזה של הקולות כדי להגיד שזה מצדיק את התיאוריה שלי. מי מכם יכול עם יד על הלב להגיד שכשהוא פותח עיתון בבוקר, הוא קורא את הידיעות עצמן? אוקיי. כשהוא כבר מגיע לעיתון של הבוקר, או שהוא קיבל אותו בחינם, שהוא באמת קורא את הידיעות. מהמילה הראשונה עד המילה האחרונה, שהוא מגיע אי פעם לפסקה האחרונה באיזושהי ידיעה. עכשיו, מה שאני רוצה להגיד, אני חושב שהבנתם מה אני. אני גם בתור אדם בקהל בדרך כלל לא מגיב לשאלות מעצמנות כאלה, אבל שנדמה לי שכלי התקשורת היום בישראל, ועוד פעם, כל מה שאני אומר על ישראל מן הסתם חל על רוב המדינות הדומות לה, מתחרים בכלל על הדברים הלא נכונים, ואם הם מתחרים על הדברים הנכונים, לא מצליחים לייצר שום הבדל איכותי. זאת אומרת, אם אנחנו כל המתחרים, תסתכלו על לוגויים של חברות תקשורת, מדברים מהשטח, או פורצים ראשונים, כל דבר, או שמעת את זה לראשונה אצלנו. ובסוף, בסוף, בסוף, אחרי כל הערב רב הזה, אין אף כלי תקשורת שמנסה סקר, הוא מצטיין יותר מאחרים, הוא מבודל איכותית באופן מובהק כיותר מהיר, או יותר סקופיסטי. שעל זה אנחנו מתחרים. מי ראשון פורץ מהפיגוע? אנחנו רצים מהר מהר לאיזו זירת אירוע גדולה, ומסתכלים כל הזמן עם חצי עין על ערוץ 2, לראות מי ראשון פרץ למקום, מי ראשון הביא תמונה, למי ראשון היה כתב במקום, מי ראשון עשה, מי ראשון, מי ראשון, מי ראשון, ובסוף מתברר שזה לא מייצר הבדל מבחינתכם. כלומר, אם אנחנו יהיו ראשונים, אז אולי תראו אותנו עשר דקות לפני, אם הם יהיו ראשונים, תראו אותם עשר דקות לפני, אבל בסוף האירוע, כמובן שלא תזכרו מי היה לפני מי. חמור מזה, אנחנו מתחרים כמו משוגעים מי יביא את הידיעה הבלעדית ונוקטים בשיטות כוחניות לפעמים עד מגעילות מול מקורות המידע, איך נתת להם, ואנחנו נחרים אותך, ואנחנו נקרא אותך, ואנחנו נדפוק אותך, ואנחנו זה וזה וזה, ועושים רשימות שחורות, אנחנו לא שתף איתו יותר פעולה, אנחנו נלמד אותו לקח, ובסוף, אם אני אתן עכשיו את 10 סקופים גדולים שהיו בתקשורת הישראלית, אני לא אעשה לכם את זה, אני מניח שרמת הידע לגבי איפה זה התפרסם בכלל, מי פרסם את זה, אם זה היה אפילו בעיתון, ברדיו, בטלוויזיה, היא מאוד מאוד נמוכה. והיא צריכה להיות ככה, זאת אומרת, אני לא חושב שאנשים מהציבור צריכים לגלות התמצאות משמעותית בשאלה האם הסיפור הזה פורסם קודם כל בחדשות 10, במעריב או בידיעות או שאני יודע איפה. אז אנחנו מתחרים על מהירות סתם, אנחנו מתחרים על סקופים, גם זה לא ממש מביא לנו תוצאה לאורך זמן, אנחנו מתחרים על מי יהיה ראשון בשטח, ופה הרבה פעמים נוצר השקר הגדול ביותר, כי אנחנו שולחים כתב לצרפת, לטולוז, או לוושינגטון, ללוות את פמליית ראש הממשלה במסעה, ואנחנו פורצים אל הבית הלבן ומבקשים מהכתב שידווח לנו מה קרה, ובדרך כלל מה מקורות המידע שלו. פעם הם היו, הוא היה מרים טלפון בחזרה למערכת בתל אביב, שם יש מישהו עם דסק חוץ שרואה את כל הערוצים, והוא היה אומר לו מה קורה בוושינגטון. היום יש לו כבר את הסמארטפון, והוא באינטרנט מקבל את רוב המידע, כי מה קורה באמת בפגישה הוא לא יודע. האם המערכת לא יודעת את זה? ברור שהיא יודעת את זה. למה היא שולחת אותו? כי אנחנו חושבים שחשוב לכם שהכתב שידווח יהיה כתוב מתחת
וושינגטון. כלומר, אנחנו כל הזמן מתחרים, אני לא אומר שלא צריך להשקיע בדברים, אנחנו מתחרים קצת על הדברים הלא נכונים. אם אתם תבואו היום לאורך המהדורה שלי בערב, ותגידו לו איך צורנית הכי היית רוצה לפתוח את המהדורה שלך הערב. לא מה יקרה, אלא איך. אז הוא אומר לכם, מה זאת אומרת? הוא אומר לכם, אני הייתי רוצה שיעקב נגיד יישב פה, עכשיו הוא לא יישב פה, יישב בירושלים, אבל נגיד שהוא באולפן שלנו, והוא יגיד לכם, ערב טוב, היום קרה כך וכך וכך, החמאס השתלט על עזה, התנתקות, קרה איזה משהו גדול, ואז הוא יפנה ויגיד, כתבנו, פרוסים, בארץ ובעולם כדי לדווח לכם, ואז אתם תראו וידאו וול שעלה 100,000 דולר, או אני יודע כמה, בתרגום לשפת תחקירים, היינו יכולים לעשות איתו 25 תחקירים, על הוידאו וול. הוידאו וול יהיה מפוצל לשמונה או תשעה מסכים של כתבים שפרוסים בכל הארץ ובעולם כדי לדווח לכם עכשיו, עכשיו, עכשיו על מה קורה. למשל, יהיה ריבוע ויהיה כתוב אלון בן דוד, סדרות, אם נגיד נפלו קסאמים בסדרות, ויהיה ריבוע לידו ויהיה כתוב אור אלר, מרכז סדרות. במציאות, אלון בן דוד עומד פה, זה סדרות, ואור עומד פה, זה מרכז סדרות. כמה מהאנשים האלה באמת עומדים עכשיו בחי, בשעה שיעקב אומר, כתבנו פרוסים בארץ ובעולם, כמה מתוך התשעה האלה באמת עומדים שם עכשיו? אחד, שניים, תלוי באמת בגודל ההפקה, כי יאללה, אנחנו לא CNN, אין לנו תשעה קווי שידור בו זמנית שפועלים לוויינים מכל העולם. כשאני באתי לטלוויזיה, אחד הדברים שהכי עממו אותי בהתחלה זה שהיו אומרים לי, נגיד הייתי מגיע למרכז ליכוד או לשכת ראש הממשלה או שאני יודע מה, הם אומרים לי, ביקשו מהמערכת שתיתן לנו 40 שניות הינונים. מה זה הינונים? אני היום כבר אחד המעניינים המוכשרים יותר בענף. מה עושים עם הינונים? כשיעקב אומר, הערב כל הכתבים האלה מהנהנים, לפני כן הקליטו אותם מעניינים, הם מקשיבים לו, ועכשיו משדרים לכם אותם. מה מנסים לייצר? כמובן דרמה. אל תעזבו, אל תלכו, לא לטלנובלה ולא לצ'מפיונס ליג ולא לשעשועון, כי עכשיו כל אלה מחכים. אל תזפזפו. עכשיו, למה האתגר הזה קשה במיוחד? למצוא לעצמך נישה, לבדל את עצמך, ליצור לעצמך קול ייחודי בתוך קקפוניה בלתי נגמרת של מידע, שאתם מקבלים את המידע שלנו, שאתם מגיעים לחדשות בשמונה, אפילו אני בגילי, זאת אומרת, אני רואה פה אנשים קצת יותר ותיקים מני, רפי מן היה המורה שלי בקורס כתבים במעריב כשהתחלתי, דרכים ב-93. אז אם אתה זוכר את זה הרבה יותר טוב, אבל אפילו אני כשגדלתי, אז היית מגיע למהדורת החדשות במבט, בדרך כלל לא היית יודע מה קרה היום. אלא אם כן היית נצמד לחדשות. היום כשאתה מגיע ב-8, אתה כבר יודע את כל מה שקרה היום, כשאתה מגיע לעיתון של הבוקר, הרבה פעמים רוב החדשות שלו נראות לך כמו החדשות של אתמול. ואז צריך להמציא חדשות. עושים כותרת ראשית. כל שעה מת ניצול שואה בישראל. כל מיני כאלה סטטיסטיקאי ישב עם איזה כתב, ישב עם איזה עורך, וביחד רקחו איזה קוקטייל כדי שתהיה כותרת ראשית. זה הראשית של ידיעות, מי שלא הספיק לראות היום חדשות. יש לי כסף על הבמה, אני חושב שאופי ראשית. זה התמורה? זה? לא, פחות בלי מס. קשה במיוחד להיענות לאתגר הזה וליצור איזשהו קול ייחודי משתי סיבות עיקריות. א', כי כולכם צופים בנו. אולי אתם שונאים אותנו, לא מאמינים לנו, חושבים שאנחנו שמאלנים, מנותקים, צפונבונים, תל אביבים, מה שאתה יודע מה. אבל בסוף, לדעתי, לפחות בכל מה שקשור לתקשורת אלקטרונית, הרבעון הראשון, רק של השנה הנוכחית, וזה לא תופעה רק של הרבעון הראשון, אני חושב שערוץ 10 זה היה הטוב בתולדותיו בחדשות, וזה בתקופה שאין פריים טיים. זאת אומרת, שאין לנו תוכניות מובילות ב-9. וערוץ 2 זה ללא ספק הרבעון הטוב ב-10 שנים האחרונות, לדעתי, בחדשות. אז למה לשנות? מה אתה רוצה מהחיים שלנו? בוא נמשיך לעשות אותם דברים בדיוק. הציבור מת על זה. ראיתי עכשיו נתונים של אתמול,
אנחנו עשינו 11 נקודה משהו אחוזי רייטינג במהדורה, שאחרי זה היה סתם איזה לקט, והם עשו 25 אחוזים. ביחד זה אחוזי צפייה שלא היו בברית המועצות הסובייטית. זה אומר שכמעט, זאת אומרת, זה כמעט הגעת לתקרה שלך, אי אפשר להגיע לי יותר. אז אין אינסנטיב לשנות. הסיבה השנייה שמאוד מאוד קשה לשנות, היא שרוב העיתונאים בישראל, תעשו סקר בקרב העיתונאים בישראל, תגלו ותשאלו אותם כמה אתם חשים בחשש, חרדה קיומית לעצם המקצוע שלכם, לעצם הפרנסה שלכם. כמה אתם רואים את עצמכם שורדים בענף הזה עוד 5 שנים, עוד 10 שנים. לדעתי תקבלו, לא רוצה לקרוא סתם במספרים כי לא עשיתי את הסקר, אבל אחוזים מאוד מאוד גבוהים, אני בטוח שזה יהיה הרוב, שלא בטוחים שהם יכולים להמשיך במקצוע הזה. לא מכיוון שהם לא ירצו, אלא מכיוון שרוב כלי התקשורת נמצאים בסכנה כלכלית, קיומית או לא קיומית. אני בטוח שאתם קוראים עיתונים, אז תראים מה קורה בארץ, יש פיטורים וחדשות 10 וערוץ 10 נמצא כל יום מפרפר בין חיים למוות, וערוץ 2 טועד שהוא מפסיד ומקצץ בחברת החדשות, וידיעות כנראה מפסידים, למרות שאנחנו לא יודעים, זו חברה פרטית, ומעריב היא, יש להם הערת עסק חי בדוחות, זאת אומרת, וכל ישראל וערוץ ראשון הם בעצם מקומות שהם בפשיטת רגל, אם לא של הממשלה הם כבר לא היו איתנו, וגלי צהל סמוכים על שולחנו של שר הביטחון, ואם הוא עושה רק ממש ככה בברז, אז הם מרגישים את זה. זאת אומרת, וויינט עושה פיטורים, וכשאתה במצב הזה, כל עיתונאי לא ממש, וכל כלי תקשורת לא ממש מרגיש שזה הזמן להמציא את עצמו מחדש, לקחת סיכונים, לנסות משהו אחר.